ברגעים האלה יש מישהי שיושבת במנהרה ונאנסת, וצריך להגיד את זה. אין לכם שמץ של מושג מה קורה שם. אין לכם שמץ של מושג מה רמות ההתעללות והאלימות. אני סטודנטית לעבודה סוציאלית. אחד הדברים הראשונים שלימדו אותי זה חוק חובת דיווח. מישהו דיווח על הבנות האלה? מישהו מדווח עליהן? הן נאנסות שם, ואף אחד לא מדווח עליהן. אין לנו זכות לשבת פה ולהמשיך לדבר בצורה הזאת המנומסת. אנחנו צריכים לצעוק את הזעקה שלהן. אם זה היה הבנות שלכן, אם זה היה הבנים הקטנים שלכם, מה הייתם עושים? כמה אפשר לסבול? כמה אני יכולה לשבת ולשמוע את הסיפורים של אמא שלי ושום דבר לא קורה? ואני מחבקת את האימהות ואין לי מה להגיד להן. ואם צריך שאני אמשיך לצעוק, אני אמשיך לצעוק, כי הם דם מבשרנו והן האחיות שלנו. ואם אתם לא נלחמים מספיק, לא נלחמות מספיק, אני מבקשת שתתחילו מעכשיו לצעוק איפה שצריך, כי נמאס לנו ואין לנו כוחות יותר. תלכו לישון כאילו זה היה הבת שלכן, ותשאלו את עצמכם האם עשיתי היום מספיק כדי להחזיר את הבת שלי הביתה.